יש שם משאיות. יואו. טוב, אנחנו יורדים כרגע בירידות התלולות לאפיק הירדן, לגשר בנות יעקב. זה אחת הנקודות האסטרטגיות ביותר שהיו, הסורים שאפו לפה, והמשימה הראשונה שהפלוגה קיבלה, שחצי הפלוגה שישבו במחנה חומה, זה היה להכין את גשרי הירדן לפיצוץ, בין היתר את הגשר הזה. וזה לא בדיוק הגשר שנעבור עליו, כי הגשר שאותו הכינו לפיצוץ זה גשר שסגרו אותו והוא רק לשעת חירום, אז אתם... זה גשר שהוא כבר גשר סביר. פיצוץ. כשהגיע אור לגשר, הוא ראה את הלבנות חבלה במילואות, אז הוא אומר לאלתרמן, חבל שאלתרמן לא יכול לספר את זה בעצמו, כי ברגע האחרון ביטל את השתתפותו. איך? 4-4. המלחמה גם כן לא הכירו אותה. בזמנו צווי גיוס היו יוצאים עם שליחים, אתם זוכרים? מי שהיה בסמסים. אני שומע על המלחמה כלומר, אם החטיבה שלנו, שהיא חטיבה ראשונה, בין השתיים הראשונות צריכות לעזור בת הגנה במפגש של חום ואנחנו נקבל התראה שמה ראשון, לא קיבלנו. אנחנו מגיעים לחטיבה, אני פוגש את אוריון, אני פוגש את גבי. יש לנו ג'ים סיור עם מכשיר קשר. 3:45 אנחנו פותחים את המכשיר קשר, אנחנו שומעים את הקשר של 53 שנגד עוד ארץ, חבר שלי. לאותה תקופה, אמצעי ביטחון. להביא, אני פגשתי את דוד שלי, אני מכיר אותו כבר מספר שנים, הוא גר בכוכב יאיר, העסק שלי גם כן בכוכב יאיר, בצור יגאל, ורק לאחרונה נודע לי שהוא זה שאחראי על הכנת הגשר לפיצוץ. נפגשנו לפני מספר חודשים באיזו ישיבה של עמותה שלנו, וכך נודע לו סיפור, וחלקכם מכובד ורב, כי גם אתם עזרתם בפינוי הפצועים של החטיבה שלנו פה ביומיים של יום שני ושלישי, ודוד ודאי יספר לכם על זה. אחר כך לקחתם חלק סיפורה של חטיבה 679. אנחנו מתגייסים, כפי שאמרתי לכם, במחנה יפתח. נקודת ציון חשובה, מחנה יפתח, הטנקים שלנו הגיעו למחנה יפתח מיוקנעם 3 חודשים. שירידו על הסורים, צריך לתאר את זה, כלומר הסורים בוערים, הם עדיין ממשיכים, אנחנו נפגעים. בינתיים אנחנו חוטפים טילים מהגלות, אתם רואים את הגלות, את הקצעה הסלעית בשמאל, יעמיד לדרך. גם את סיפון בשמאל סמל עם קיבונת כזו, עם שקע. זה הגלות, אזור הסיני, יושבת חטיבת נ"ט, חטיבת קומנדו, עם טילי סגר, אנחנו חוטפים סגרים באגף, אנחנו חוטפים ארטילריה, גם כ-1,000 טילי ארטילריה ברמת הגולן, לרמת הגולן באותו יום. אנחנו דוחקים את הסורים עד סימביאנה, ואנחנו רואים לקראת הצהריים באמת שהסורים מגיעים לנו כמובן גם טנקים וכל... אתם חיילים, מחכים להסעות. אני אומר, חבר'ה, יש כאן מישהו כאן שהוא תותחן, מישהו תותחן, אז מישהו מצביע, מישהו שהוא תותחן, מישהו מצביע, אני תותחן. לוקח את הטנק השער המיותר שלי, מוריד אותו מהטנק, מעלה...
שלום, צהריים טובים. יפה, עם ישראל היפה. יש לנו הכבוד שאלוף הפיקוד, יאיר גולן, נמצא איתנו, שהוא אחראי על כל פיקוד הצפון, הוא מפקד הפיקוד. יאיר בא עם משפחתו, אשתו ראיתי כאן, ילד אחד, עוד יאיר, קראתי שיש לך הרבה, זה לא... זה כל המבטא. אמרתי לחיילים שלי היום במלחמה, רוצו לטנקים, תקשרו את כל הציודים מתחת רשתות, תשארו משם מתחת הרשתות. וכמו שאני עומד לצאת מבית הכנסת, אני אומר, אתם הולכים לאכול. אז הדתיים שם צוחקים, תן לנו לאכול יום כיפור, תן פקודה. אני מוציא תפוח עץ מהכיס שלי ואני אומר להם, תסתכלו עליי. אני מגיל 10 צם ומתפלל, מעולם לא נגסתי, לא אכלתי ולא שום דבר. נתתי ביש לפני, אמרתי, אם אני יכול לאכול, גם אתם יכולים. הם רצו לטנקים, הכינו את עצמם מתחת הרשתות. ב2 בצהריים נחגלה לנו קבוצת פקודות בנפח, וכמו שאני נחש שם, בג'יפ שלי יורד, פצצות יורדות לתוך המחנה, אני שוכב עם הפרצוף שלי בתוך האדמה, הכל מתפוצץ, אף שם אש מכל הכיוונים. ואני אומר לעצמי, מי זה הטייסים המטומטמים האלה? מה, הם השתגעו? ודבר אחד ברור לי, זה טייס ישראלי שהתבלבל. זה לא יכול להיות שטייסים זורקים עליהם פצצות ויותר ויותר ויותר. אני מסתכל לשמיים, אני רואה מיגים. ואז אני מבין, היינו על הפנים תרתי משמע. אני מצליח לחכות בין יעף ליעף, אני קופץ לדיף שלי ואני עף מהמקום הזה, רץ לטנק שלי 2 קילומטר משם, ונחץ לתוכו ומרגיש נוח. רמת הגולן מחולקת לשניים. לא הייתה פה מפקדת אוגדה, הפיקוד מנצרת פקד על הכוחות, מחלקים אותה לשניים, חטיבה 188 עם 2 גדודי טנקים לדרום, חטיבה 7 עם 3 גדודי טנקים מרכז וצפונה, והחרמון נשאר הצבאי. עד מתחילה פה מלחמה נוראית. בגזרה הזו עמד בהתחלה בקטע הקטן הזה, עמד יוסל דר, אני החלפתי אותו, הוא החליף אותי, הוא קיבל טנקים שלי, בעצם זה טנקים שלי. ובתהליך של הלילה, בלי להיכנס כרגע לכל הדיוקים ההיסטוריים, אני אחראי מהחרמונית על רכס הבוסטר ש4 קילומטר דרומה, העיר קונטרה ועוד דרומה קילומטר. זה האחריות של הגדוד 77. היו 3 פלוגות טנקים, והפלוגה הרביעית נלקחה למשימות אחרות. תמיד ידעתי שיש לנו את הטנק הכי טוב בעולם. הצוות הכי טוב בעולם, אבל כשהתחילה המלחמה אני פתאום מתחיל להפנים דברים שידעתי, אבל לא הייתי מודע להם. הטנק שלנו גבוה במטר מהטנק שלהם. הטנק שהפלדה שלהם הרבה יותר חזקה. הטנק שלהם צבוע בצבעי הסוואה, כשהוא עומד אני קשה לי לזהות אותו. הפלדה יותר טובה, המנוע יותר טוב וכן הלאה, הוא לא נוח להפעלה כי הוא כמו טרקטור. התותח שלהם, מרבית החדשה שהיא בירתה של רמת הגולן, שהייתה במקום הזה, היא הועתקה בעצם למקום ההוא. כל העמק הזה שאתם רואים כאן למטה היו גם קצת בתים וקצת עצים וכן הלאה, היה יותר צפוף, נקרא עמק הבכה, על הבכי שלהם, לא על הבכי שלנו. הרכס ההוא שם זה בוסטר, הגבול בינינו לבינם, תראו את הפס הצהוב, קצת לפני זה הגבול בינינו לבינם. עכשיו הם עוברים את הגבול, לפנות חשכה והם נכנסים לתוך החשכה ויש לנו תעלת נ"ט נגד במקום, הם שמים קשרים על התעלה ואנחנו מזהים אותם. הייתה לי משקפת אינפרה אדומה, ראיתי את הטנקים שלהם מתקדמים ומגשרים, שמים על התעלה, עוברים את התעלה ומתקדמים לכיוון שלנו. עכשיו אנחנו עיוורים. אז אני מבקש שיעירו לי את הפצצות עם פצצות תאורה, את השטח, בארטילריה, יורים 3 פצצות ואומרים שההקצבה שלך נגמרה. אז אני מבקש חיל אוויר שיעיר את השטח, כדי שאני אוכל לראות אותם, כדי לפגוע בהם. לא מגיע חיל אוויר, אחרי שעתיים מגיע חיל אוויר סורי, ומעיר את השטח. השתמשתי קצת בנורים שלהם. והם מתקדמים אלינו ופוגעים בנו. מפקדי הטנקים שלי, בני ה-19, בני ה-20, זועקים, אנחנו לא יכולים לעצור אותם. כי התותחן שיושב בתוך הטנק, שכל הטנק הזה בנוי סביבו, התותחן בעצם עיוור, הוא לא רואה שום דבר. הוא עיוור לא בגלל שלא אין את הטכנולוגיה של אינפרה אדומה. יש את זה בטנקי הפטון בסיני. אז בגלל בעיות תקציב, עמדנו כאן בלילה כמו עיוורים. כי מישהו חשב שלא צריך לקנות לנו, כי הדבר הזה אפשר לרכוש אותו. וככה הם יורים בנו ויורים בנו. תסתכלו שם, תסתכלו מימין למוצב, נראה אם אתם מסוגלים לראות שם מימינו, יש איזה 100 מטר מימין, רואים טנק? מי שמזהה ירים יד? כל מי שירים יד יכול להיות טנקיסט.
אז הטנק הזה בעצם זה המקום שבו אני עמדתי קצת יותר קדימה, יש שם עמדה וטיפה ימינה, אבל זה בעצם מציין את המקום שלי שעמדתי פה מרבית הימים, מרבית הקרבות. עכשיו אני עומד שם, וכמו שאני עומד ומנסה לזהות, אני מסתכל, הטנק שלי מואר באינפרה אדום עם המשקפת, אני מזיז חושך ושם משקפת, אני כולי מואר וזוהר. אני מרים את העיניים, אני רואה טנק 200 מטר ממני, עם הפרוז'קטור שלו מונח עליי באינפרה אדום, וכל שנותר לו זה ללחוץ על ההדק ולהשמיד אותי. ואני מתקפל מהר החוצה ואני יודע איפה עומד הטנק הזה ואני המג"ד. 200 מטר ממני ואני לא פוגע בו. לאחר מכן, לתוך העמדה שלי נכנס טנק ועומד 5 מטר מימיני עם האורות מדליק, מחפף, מדליק וזה, ואני אומר למ"פ עם אחד הטנקים הזה, יש פה איזה טנק אחד שעוד רגע יחטוף פגז, הוא מגלה את העמדה שלי, אני עומד שם בחושך. ומה הוא מדליק אורות ומחבא? אומרים לי למ"פים, אנחנו נותנים הוראות, אבל לא כולם עונים. בסוף אני מחליט שאני מעיר אותו, כדי לראות מה השילוט טקטי שנמצא עליו, שאני אזהה מי הטנק הזה, אני מעיר אותו, טנק שכן שלי, לא משנה. ואני בשוק, בתוך העמדה שלי, עומד T-55 סורי, מאמץ אותי כאילו אני המפקד שלו, עוזר לי לבלום את הסורים. עכשיו, אני לא יודע מה אתם הייתם עושים, אתם נראים לי אנשים תרבותיים כאלה, הייתם בטח יורדים מהטנק, דופקים לו על הצריח, אומרים לו, הלו, לך מכאן וזה, משהו כזה, אבל לי לא יכולתי, אני נכה צה"ל, אתה לא חייב לרדת מהטנק. שמתי תותח עליו, לחצתי על ההדק, חשבתי את פאטה מורגנה, כי אני ראיתי את הטנק שלי, ראיתי את קצה הקנה שלו, הוא בער, וכמו ראיתי טנק ויריתי בו כמובן, וטנק שני לידו, ראיתי וזיהיתי ויריתי גם בו. אמרתי שנחזיק מעמד עם נירה לתוך העמק, וירינו, פגזים. כאן היה טנק שנתקע פה לתוך הוואדי. המפקד מתקשר אליי, הוא אומר לי, 3 טנקים סורים עוברים לידי, מה לעשות? אני אומר לו, שב בשקט, אל תנשום. וככה 3 טנקים סורים עוברים 10 מטר ממנו, והוא מסתכל עליהם. והוא לא יראה בהם. הוא לא יכול לראות, הוא עיוור. החזקנו מעמד עד הבוקר, זה היה קשה מאוד. איך אתה אחראי? אני לא חושב שהרב שלך